שלום לכולם, יש לנו פה פרץ, זה פרץ שהוא במקלחת כזה שמשתמשים בו פה למלא דליים, לשטוף מים, שהראש פה מסתובב על הריב ואנחנו נחליף את זה כפול. פרץ שווה סטנדרטי, נחליף אותו לפרץ חדש, תקין. אני אראה לכם את התהליך, איך לסגור את המים ואז נחליף לרובו במקום זה פשוט. תהליך שכל אחד שוב יכול לעשות בבית. גם סגרנו את המים, כל התהליך הוא מאוד פשוט. נשים טפלון ונרכיב ברז שני במקום. יש יגידו שאפשר להחליף את המנגנון הפנימי, אבל קודם כל מה ששרור פה זה לא המנגנון, זה הראש הזה, וחוץ מזה בבתים האלה הזולים עדיף להחליף את כל המנגנון. מנגנון פנימי חליפי עולה 20 שקלים, לברז עולה 50 שקלים, אז כל ההבדל פה זה ה-30 שקלים האלה. יש פה מעריך, מעריך אותו, יש פה מעריך, אנחנו נפרק את המעריך הזה ולהקים אותו לברז השני. גם בעבודה יש גם מכשיר מיוחד שעושה את זה, אבל גם מפתח צינורות קטן יכול לשמש לזה. נעביר את זה לברז החדש ואז נשים טפלון במעביר. נשים טפלון, איך שמים טפלון? הסברתי כבר די הרבה פעמים, לא נעשה את זה עוד פעם. נסביר את זה, צריך לסובב עם כיוון ההדרגה, ועם הטפלון שיש לנו בארץ שלא בכזאת איכות טובה, אנחנו רוצים לפחות 13 סיבובים. הטפלון האמריקאי שהוא קצת יותר הרבה, מספיק לו 4 סיבובים. בוא נגיד פחות מ-3, אני אאמין, 2-3, נגדור בחזרת המעריך הזה.
ונבריג את הברז בחזרה. סיימנו.